קהל נפרד, אתם מוזמנים מול הבמה. קהילת כפר עזה מזמינה את כולם. לך עליו, עלה עליו. לא צריך הפסקת אש. צריך להיכנס בהם עד הסוף. צריך לדבר גם על החיילים, ששחררו את החיילים. את החיילות. לא צריך הפסקת אש. הפסקת אש זה רק... פוגע בנו. דורון בת 30. היא לא נחשבת ילדה. היא עדיין לא התחילה את החיים שלה.